נכון שהמבנה של המצגת, וכמובן התוכן שלה, הם העיקר. רשמנו את ראשי הפרקים, הכנסנו את הטקסט, תיקנו, הזזנו, מחקנו, הוספנו, חילקנו למקטעים, הוספנו תמונות, כל התוכן בפנים. חשוב להדגיש שכל הטקסטים והתמונות נמצאים בתוך מצייני מיקום, על פי הפריסה של השקופיות. זהו הזמן להתקדם צעד נוסף קדימה, לשדרג את המצגת שלנו ולקחת אותה ל-Makeover. נוכל לעשות זאת בקלות ובנעימות בזכות הגלריה היפה של ערכות הנושא שפאופוינט 2010 מעמידה לרשותנו. ערכת נושא היא למעשה סט של צבעים וגופנים. בואו נלך לכרטיסייה עיצוב שקופית. הגלריה של ערכות הנושא מופיעה, וכשאני עובר עם העכבר אחד-אחד על הדוגמאות, אני רואה מיד איך השקופית הנוכחית תראה בלבוש החדש. הרקע, סוג האותיות, הצבעים, התבליטים, המיקומים, כל אלה משתנים במעבר מערכה לערכה. כאן בצד שמאל יש לנו חץ קטן שפותח ערכות נוספות. חשוב לזכור שאת הגופנים ואת הצבעים אנחנו יכולים להחליף בהמשך. חשוב שנבחר עיצוב עם גרפיקה, עם מבנה ופריסה שאנחנו אוהבים. את סט הצבעים וסט הגופנים נוכל אחר כך להחליף באחרים, לפי הצורך. בואו נבחר את ערכת הנושא הזאת. המבנה שלה, הפריסה יפים. שימו לב שכל השקופיות של המצגת התעצבו להם בסגנון החדש. אפשר לראות את זה כאן בחלונית של השקופיות הממוזרות, ואפשר לעבור לתצוגת סדרן שקופיות כאן למטה, ולראות את כל המצגת מלמעלה. כאן גם אפשר להבחין שהשקופיות מסוג שקופית כותרת ושקופית מקטע, קיבלו עיצוב שונה משאר השקופיות. עכשיו בואו נראה איך אפשר לשנות את סט הצבעים של ערכת הנושא. בואו נחזור לתצוגה רגילה, ומכרטיסיית עיצוב שקופית נבחר בצבעים. כשאנחנו עוברים עם העכבר על ערכות הצבעים, אנחנו רואים איך הצבעים של השקופיות משתנים, ואנחנו יכולים לבחור משהו שיתאים לנו, בואו נבחר את ערכת יושר. באותו אופן אנחנו יכולים לשנות את סט הגופנים שלנו. גם כאן, כשאני עובר, אני רואה תצוגה מקדימה חיה, ובחרתי את ערכת הגופנים, אוסטין. עכשיו, אחרי שבחרנו ערכת נושא מסוג זוויות, צבעים מסוג יושר וגופנים מסוג אוסטין, אנחנו יכולים את כל הערכה החדשה שלנו שעשינו, לשמור כערכת נושא חדשה. במידה ונשמור אותה בשם חדש, נוכל להשתמש בה ככה כמו שהיא במצגות אחרות, חדשות וקיימות גם יחד. עוד כמה מילים בנוגע לערכות נושא, סט צבעים וסט גופנים. את השינויים שביצענו אנחנו לא חייבים להכיל על כל המצגות, נוכל להכיל אותם סלקטיבית על שקופית בודדת או על קבוצה של שקופיות. לדוגמה, אני יכול את השקופית הזאת להכיל עליה ערכה מסוימת, אני פשוט עושה קליק ימני על הערכה הרצויה ואני מכיל אותה על השקופיות שנבחרו. ורק השקופית הזאת קיבלה את העיצוב הזה. בואו נעבור לתצוגת סדרן שקופיות. עכשיו אני יכול מקטע שלם, למשל את השביל לרוכבי האופניים, את כל השקופיות תחת המקטע הזה, להכיל עליהם ערכת נושא אחרת. למשל, זו, קליק ימני עליה, ואני מכיל אותה על השקופיות שנבחרו. עכשיו אני יכול ללכת אל ערכות הצבעים, ולשנות את הצבעים למשהו שיהיה דומה למה שיש לי בכל המצגת. בחירה בערכת נושא נותנת למצגת פנים חדשות ומרעננות. בלחיצת כפתור אנחנו משנים את העיצוב ואת האווירה של כל המצגת ושומרים בכך על עקביות ועל אחידות סגנונית ומראה מקצועי למצגות שלנו. עכשיו, כשהמצגת שלנו יפה ומוכנה, בואו ונלמד כיצד להציג אותה בפני קהל.